שלום לכולם, אז בואו נבדוק באמצעות Keyword Tool מהם המכוניות המשומשות המבוקשות ביותר בישראל נכון לשנת 2020. כמעט כולם יודעים שהאתר המוביל בישראל לצורך קנייה ומכירה של רכבים משומשים הוא יד 2. אבל לנו ולא לאף אחד יש גישה לחיפושים שנעשים ביד 2. אבל מה שמסתבר זה שלפני שרוב האנשים, לפני שהם הולכים לחפש ביד 2 או בכל אתר אחר, הם קודם כל עוברים בגוגל, פשוט כי זה הרבה יותר נוח. אז במקרה הזה הם רושמים משהו כמו יד 2 טויוטה קורולה. ומכאן הם מתחילים את המסע שלהם ביד 2. לנו ב-Keyword Tool יש גישה לכל החיפושים שנעשו בשנים האחרונות בגוגל. לא רק למה החיפושים, מה ביטוי החיפוש שאנשים חיפשו, אלא גם כמה פעמים הם חיפשו. אז בואו נתחיל את המחקר ב-Keyword Tool. אז זהו מסך העבודה של Keyword Tool, וכדי לדעת כמה פעמים אנשים חיפשו ביטויי חיפוש עם המילה יד 2 ומה הם ביטויי החיפוש, פשוט נקיש כאן יד 2 וניתן ל-Keyword Tool ללכת לגוגל ולמשוך משם את כל השאילתות שיש בתוכם את המילה יד 2 וכמה פעמים הם חופשו. אז הנה קיבלנו את התוצאות. מה אנחנו רואים בתוצאות? קיבלנו רשימה של כמעט 4,800 מילות חיפוש ושאלות שמופיעה בהם המילה יד 2. אלה כל הביטויים, ביטויי החיפוש שאנשים חיפשו בגוגל בשנה האחרונה, שמופיע בהם יד 2. בנוסף אנחנו רואים כמה פעמים חיפשו את ביטוי החיפוש בחודש האחרון, ועוד כל מיני נתונים. עכשיו כמו שאתם רואים, ביד 2 מחפשים לא רק רכבים, אלא מחפשים גם דירות, רהיטים וכו'. אותנו בעצם מעניינים הרכבים. אז מה שנעשה עכשיו, נתחיל לסנן את התוצאות, ונציג רק תוצאות שיש בהן שמות של חברות רכב. אז בואו נתחיל לעבור. יש לנו פה טויוטה, יונדאי, קאיה, סקודה, מזדה, נעבור לדף הבא, סיאט, מרצדס, סוזוקי, אאודי. אנחנו לא מכניסים שמות של דגמים, אלא רק שמות של חברות רכב. פורד, שברולט, BMW, צובישי, רנו, פיאט, ניסן, מיני, פולקסווגן, וולבו. נעשה עוד דף אחד, סיטרואן, אופל, פורש, לקסוס. זה מספיק. אז כרגע אנחנו אומרים לכלי להציג לנו רק את התוצאות שיש בהם שמות של חברות ולמיין לפי כמות החיפושים. כלומר, כפי שאתם רואים כבר מתקבלת הרשימה. בעצם כלי הרכב המובילים הם קיה פיקנטו, טויוטה קורולה, מרצדס זה שם של חברה ולא דגם אז אני לא אכניס את זה, טויוטה, יאריס, מזדה 2, סיאט איביזה, מיני קופר, סקודה אוקטביה, סקודה סופרב, קאיה ספורטאז'. בואו נבחר את כל הרכבים שמגיעים עם 2,400 חיפושים בחודש. ואלו הם 16 הרכבים, נעתיק אותם לצד השני. אלו הם 16 הרכבים המבוקשים ביותר ביד 2 נכון לסוף 2020. תודה ולהתראות.